הפעם אני מסודר. לא צריך ללמוד שום דבר ברגע האחרון. הפעם אני הולך לעשות את זה נכון. כן. זה בדיוק מה שאני אעשה. אני רק אתחיל. קשה לי ללמוד מראש. קשה לי להגיד לעצמי, יש מבחן עוד חודשיים שלושה, תתחיל ללמוד עכשיו ותלמד קצת כל יום. זה משהו שאני צריך להכריח את עצמי לעשות, ולא באמת בא לי לעשות את זה באף יום. המזל הוא שעם הזמן פיתחתי לעצמי שיטה של איך להכריח את עצמי לעשות את זה. השיטה הזאת מורכבת משלושה שלבים. אילוצים, תוכנית ולוז. אני מתחיל מהאילוצים. אני בודק מה התאריכים של כל הבחינות בתקופת הבחינות, ואני מסמן אותן בלוח השנה. ככה אני גם יכול לראות אילוצים אחרים שיש לי באותה תקופה. אולי יש איזשהו חג כמה ימים לפני כן, או אולי איזה אירוע משפחתי, או חופשה מתוכננת, או כל דבר אחר. אני אוהב לדעת את הדברים האלה מראש. אחרי שסימנתי בלוח השנה את הבחינות שלי, וכל האילוצים האישיים האחרים, אני בודק גם את כל האילוצים הלימודיים האחרים שלי. לפעמים יש עבודות שצריך להגיש בתקופת הבחינות, או איזה פרויקט שחייב לעבוד עליו באותו הזמן. אם הלימודים שלי מצריכים קשב בתקופת הבחינות, לא רק לבחינות, אני רוצה לדעת את זה מראש. אחרי שסיימתי עם האילוצים, אני עובר לתוכנית. כדי לבנות תוכנית אפקטיבית ללימודים, אני קודם כל בודק כל מה שאני יכול על הבחינות עצמן. כמה שאלות יש, איך השאלות מחולקות, כמה זמן מוקצה לבחינה ומה ההיקף של החומר. אני גם בודק מה המשקל של כל אחד מהנושאים בבחינה ומה המשקל הכולל של כל הבחינה. אחר כך אני מוודא שיש לי את כל החומר שאני צריך כדי ללמוד, או לפחות את כל מה שאני חושב בשלב הזה שאני צריך. וכאן אני מעדיף שיהיה לי יותר מדי מאשר פחות מדי. אני תמיד יכול לבחור לא להשתמש בהכל. אני מנסה להשיג מראש את ספרי הלימוד, סיכומים של החומר, מחברות, קישורים לסרטונים, בחינות משנים קודמות וכל דבר אחר שאולי יכול לעזור לי. כשאני מתחיל ללמוד, אני לא צריך לחפש עוד שום דבר. הכל אצלי בשלוף. אחרי שאספתי את כל החומר ואני יודע בדיוק על מה הבחינה ואיך היא מחולקת, יש לי מטרה חשובה. אני מנסה להעריך כמה אני כבר יודע. בדרך כלל אני מדרג לעצמי את הידע שלי לפי נושא הבחינה. כשאחד זה ממש לא יודע וחמש זה מוכן לבחינה. ככה אני יכול לראות בכל רגע נתון מה המצב שלי בחומר, וגם אני יכול לשנות את הטבלה שבניתי במהלך תקופת הלימודים, וכל פעם להתעדכן לגבי מה אני צריך ללמוד. אני גם אוסיף לטבלה עמודה של חשיבות, שאותה אני מסיק מהמשקל של כל נושא בבחינה. זאת אומרת, אם יש נושא שתמיד שואלים עליו בבחינה, והוא שווה בדרך כלל הרבה נקודות, אז אני אציין שהוא חשוב. ואם יש נושא שמופיע רק מדי פעם, וגם כשהוא מופיע, הוא לא שווה יותר מדי נקודות, אז אני אציין שהוא פחות חשוב. ככה בעצם אני יוצר לעצמי כלי של הערכה עצמית לפני הבחינה. אני יודע מה חשוב ומה אני יודע, ואז אני יכול להגיע להחלטה מודעת של על מה הכי כדאי לי להשקיע את הזמן בלימודים. ובאיזה סדר? כשהסדר הוא לפי מה הכי חשוב שאני לא יודע מספיק טוב. ככה אני מוודא שהזמן שאני משקיע באמת אפקטיבי ובאמת מקדם אותי לציון יותר טוב. אחרי שאני מסיים עם התוכנית, אני מוכן לשלב האחרון. הלוז. אני אישית אוהב ימים מרוכזים. כאלה שאני לוקח מקצוע מסוים או נושא מסוים ואני לומד אותו מההתחלה ועד הסוף.
אבל זה אני ואני יודע שלא כולם כמוני. יש לי חברים שאוהבים לחלק את היום שלהם להרבה חלקים קטנים עם נושאים מגוונים. ללמוד כל שעה, שעתיים, משהו אחר, ככה זה יותר מעניין. עכשיו, אין פה נוסחה מנצחת. אני הבנתי איזה סוג של תלמיד אני, ואני מתכנן את הלו"ז שלי בהתאם. למי שכמוני, כנראה יהיה יותר נוח לתכנן ימים ארוכים ואחידים שבהם אפשר להתעמק בנושא אחד. ולמי שלא, כמו הרבה מאוד אנשים, כנראה שיהיה יותר נוח לתכנן ימים מגוונים ומחולקים שבהם אפשר להרגיש התקדמות משמעותית בהרבה תחומים. כל תלמיד או סטודנט שרוצה ללמוד הוא איפשהו על הספקטרום הזה. וכל מקום על הספקטרום הוא לגיטימי. עכשיו אני מוכן לשים את הכל ביומן. האילוצים שלי כבר מסומנים, ויש לי תוכנית אפקטיבית של מה הכי חשוב לי ללמוד. אז אני מתחיל לסמן קוביות של זמני לימוד לפי נושאים. כמו שאמרתי, אני אישית אוהב קוביות גדולות של נושאים, אבל אפשר לתכנן את היום גם לנושאים קטנים. קודם כל אני מוודא שיש לי זמן לנושאים החשובים, ואחר כך אני מתקדם לנושאים הבאים. בסך הכל בניתי לוז אפקטיבי לבחינות. בדקתי את כל האילוצים שלי מראש וסימנתי אותם. חישבתי תוכנית מסודרת לאופן הלימוד לפי הידע שלי והחשיבות של הנושאים בבחינה ורשמתי הכל ביומן. עכשיו יש לי את הכל מול העיניים ואני מוכן להתחיל לעבוד. והאמת היא שאני יודע שזה לא בדיוק יעבוד ב-100% כמו שאני רוצה. אני יודע שאני מתכנן תוכניות ויהיו כל מיני הפתעות בדרך. אבל זה בסדר. אני מתכנן עצמי גם חורים לכל ההפתעות שיבואו. כי תמיד יש. ואפילו אם יש לי את התוכנית הכי טובה והכי מדויקת, הכל יכול לקרות. אני מוכן.